שלום לכם, הנה לכם הסיוט של כל מי שקונה היום רכב יד שנייה לגלות מאוחר מדי שהרכב שקנית ממושכן. צוות החדשות בדק את כל הכלים שמאפשרים לכם להימנע ממצב ביש כזה. מי שלא עושה בדיקה הוא פשוט מסתכן. במערכת מגזין הרכב הנפוץ בישראל מתקבלים אין ספור סיפורים על אנשים שלא ניצלו את השירות שמציעים היום בדואר ישראל וקנו רכב מבלי לבדוק האם הוא ממושכן. ותשמע, יש אנשים שנדפקים. מה עושים עם האוטו משובד? מה אני יכול להגיד לו? הולך להורדים? בדיקת משכון מאפשרת לבדוק אם מישהו בעבר עשה הלוואות על הרכב. אנחנו מוצאים הרבה מאוד רכבים ממושכנים. אחת לכמה שעות, בכל אחד מסניפי הדואר, איפשהו נמצא רכב ממושכן. רוב הישראלים כך נראה לא מודעים לסכנה. שהיום חלק גדול מהקהל קונה רכב בהלוואות, ואז האוטו משובד לבנק או לחברת הליסינג, וחייבים לבדוק. גם גורמים עסקיים בכירים בשוק הרכב הישראלי ממליצים היום לבצע בדיקת משכון בדואר ישראל. השיעבוד לא תמיד מופיע ברישיון הרכב. חובה על כל לקוח ללכת לדואר. אתה יכול היום לדעת אונליין באותה שנייה, אם לפני 10 דקות הבן אדם שיעבד את האוטו לבנק שלו. והיו לנו פה הפתעות מכל המינים וכל הסוגים, גם רכבים של יד ראשונה, רכבים מליסינג, ואנחנו בעצמנו הופתענו לראות משכונים של 99 שנה על רכבים שלכאורה אין עליהם כלום. בדיקת צוות החדשות עולה שכל מי שיבצע בדיקת משכון לרכב בדואר יזכה בהטבות שמכסות את עלות השירות. מקבלים כרטיס תדלוק בשווי 99 שקלים שמכסה ממילא את כל העלות של בדיקת משכון, ומעבר לזה יש גם הטבות מטעם היבואנים, שזה הטבות שהם מקבלים טיפול חינם או הנחה מאוד גדולה בטיפול הראשון ברכב, שזה מיועד לרוכש הרכב. אבל מאחורי כל עסקה שנהרסת כאן אחרי שמתברר שהרכב ממושכן, נמצא לקוח שהצליח ברגע האחרון להציל את כספו. וזה אומר שאדם יכול לקנות מאדם אחר מכונית. אם הוא לא יבדוק טוב טוב, למעשה הוא שם את כספו על קרן הצבי, והוא יוכל להבין את זה דקה מאוחר מדי.